ברוך שהחיינו והגיענו לזמן הזה ששים ושמחים כששבתי לכתוב את השיחה הזאת בבין הזמנים התלבטתי מאוד מה לכתוב והאם לכתוב נתחיל, לא נתחיל מה יהיה בצפון מה יהיה בדרום ואז החלטתי החלטה אסטרטגית שבא' אלול פותחים את הישיבה איפה? לא יודע אבל הישיבה בשנת הלימוד נפתחת בא' באלול בכל סיטואציה ובכל מצב ואני שמח שזה גם בזכות ריבונו של עולם ובזכותכם זה קרה כאן כמדי שנה בשנה. שיחה של פתיחת זמן היא בדרך כלל שיחה שמגדירה את המגמות, לאן אנחנו הולכים בארבעים ימים הקרובים. ואני רוצה לעשות את זה דרך דברי חז"ל בקצרה ממש, כדי לא לקחת מהזמן של הרמי. הגמרא אומרת במסכת מכות, בדף יוד אמר רבי אלעזר, מן התורה, מן הנביאים, מן הכתובים, בדרך שאדם רוצה להילך, מוליכין אותו. רוצה לומר, אומרת הגמרא, שבעולם הרוחני, בדרך שאדם רוצה לילך, מוליכין אותו. הרצון של האדם, הוא קובע לאן הוא יגיע בסופו של דבר. עצם ההגעה של כולם פה היום, באלף אלול, מבטאת הרבה מאוד מהרצון של כולנו. לחודש אלול של אני, דודי ודודי לי, חודש אלול של עבודת השם, חודש אלול של תפילה, של בקשת סליחה, של שיבה לשורש הנשמה, של כל אחד ואחד מאיתנו. לא רק רצון בלבד, אנחנו יודעים שרק רצון זה לא תמיד מספיק, או תמיד זה לא מספיק. וצריך לדייק יותר. רבנו יונה בספר שערי תשובה, אחד הספרים המרכזיים ביותר בעם ישראל שנכתבו על נושאות התשובה, כותב בשער השני שלו באות כ"ו מילים שצריך לחרות אותם על לוח ליבנו תמיד, בטח באל"ף אלול. אומר רבנו יונה והנה נחתום העניין במאמן נכבד. היה הלל אבא שלום אומר, אם אין אני למי לי, לי וכשאני לעצמי, מה אני? ואם לא עכשיו, ומתי? ביום הדבר אומר רבנו יונה אם האדם לא עורר נפשו מה יעילו מוסרים כי אף על פי שנכנסים בליבו ביום שומו, ישכחם היצר ויעבירם מלבבו. אומר רבנו יונה בדרך שאדם רוצה לילך זה שאדם רוצה לילך. מנהג ישראל לתקוע בשופר בראש השנה ומקדים לזה חודש שלם של תקיעות שופר שהם שמנהג ישראל ולא דין תורה והרמב״ם בהלכות תשובה כותב שהמשמעות של השופר באלול זה לומר לכל אחד מאיתנו עורו ישנים משנתכם ונרדמים הקיצו ומתרדמתכם. וזה פונה לכל אחד ואחד ברמה האישית יש אחד שתוקע בשופר בבית הכנסת בבית המדרש בכל מקום אבל כל אחד שומע את כל השופר לעצמו, ומכניס את זה אל ליבו. הוא צריך להתעורר, הוא צריך ללכת בדרך שבה הוא רוצה ללך. כל אחד ואחד שהגיע היום, בא' אלול, לישיבה, יודע למה הוא הגיע. ואם הוא עוד לא יודע, אז חזקה עליו שעוד שעה הוא ידע. זכות גדולה להיות תלמיד בישיבה בדור הזה, זכות עוד יותר גדולה להיות תלמיד בישיבה בצפון, בתקופה הזאת. זכות גדולה להיות תלמיד פה בישיבה בטפחות, אבל גם חובה מאוד גדולה. זה לא רק זכות, זה חובה, אנחנו ישיבה עם הרבה זכויות, אבל גם הרבה חובות להיות תלמיד בישיבה פה. זה אומר להיות תלמיד שרוצה ש... יאמר עליו, כל בנייך לימודי השם, כי הם זרע ברך השם, כל רואים יכירום. להיות תלמיד בישיבה, בטפחות, זה כידוע להיות תלמיד שהפלאפון שלו מוגן. להיות תלמיד שמסעו מתנו בנחת עם הבריאות. להיות תלמיד שקשוב לרבותיו. שדפוק בחבריו, שדפוק בתורת השם, שהוא חלק מבית המדרש הזה. אני בטוח שזה מה שמביא את כולם לפה, גם את החדשים וגם את הישנים. אמרנו פעם, שם הרב אלישע משליצקי, זכר צדיק לברכה, שעמד פה ואמר את הדברים על הגמרא במסכת ברחוב בדף כ"ח, שדנה על ריבוי הספסלים בבית המדרש, אם יתרבו מאות ספסלים או שבע מאות ספסלים. הסביר הרב אלישע שזה לא מחלוקת במציאות לספור ספסלים, אלא השאלה היא עד כמה ריבוי הספסלים באותו יום של חבר'ה חדשים עורר גם את הישנים להתחדש. נוספו 400 ספסלים לבית המדרש, אבל גם האם השלוש מאות האחרים התחדשו בעקבות זה. ברור לי ששיעור א' יעבדו קשה כדי לזכות לתואר של שיעור א' הכי טוב שהיה השנה אי פעם, כמדי שנה. ברור לי שגם הר"מים שלהם, אביתי והרב אפרים, יעשו עבודה קשה בשביל זה. חברו חברותות המבוגרות, האברכים, כולנו פה בשבילכם, בשביל שיעור א', שיכנסו מהר לעניינים, כידוע, יש הרבה מאוד משפטים שאומרים אצלנו בישיבה, אחד מהם שלא אומרים בישיבה, זה לאט לאט. אלא מתחילים בכל הכוח ומשם רק מגבירים. יש הרבה מה לדבר. אבל כרגע זה עת תפילה. היום, עכשיו, ברגעים האלה, בשעות האלה, בצפון, בדרום, יש גיבורי כוח, חלקם אפילו באי בית המדרש שלנו, תלמידים שלנו. בוגרים שלנו, הזכרתי את זה אתמול, יש בוגר של הישיבה, זקוק לתפילות רבות, נפצע לפני יומיים בעזה ומורדם ומונשם. הלב של כולם נמצא בצפון ובדרום. חז"ל אומרים במדרש, של כל אדם, של כל עשב, ודאי לכל אדם, יש מלאך שעומד מעל ראשו ואומר לו גדל. שנה הזאת לצערנו התרבו הרבה יותר מדי מלאכים. הרבה יותר מדי מלאכים שעומדים בשמיים ומביטים עליכם ומצבים עליכם לגדול. מצווים עליכם להמשיך את הלימוד במקום שהם הפסיקו. ומצווים עליכם לפתוח את הגמרות שהם לעולם לא יזכו לפתוח עוד. יש לנו אחריות כלל ישראלית, כלל עולמית, לתקן עולם החוץ עדיי, להביא את העולם למציאות של כתיבה וחתימה טובה. אנחנו ארבעים יום לפני יום הדין. אפשר להפוך את העולם ברגע אחד מאפלה לאורה. משעבוד לגאולה, וזה תלוי בכל אחד ואחד מכם. אז עוד נדבר ועוד נלמד, ועוד נשוחח. בשיעור א' צריך להגיד <אח> ככה ברכת ברוכים הבאים, וגם תפילת הדרך, ואנחנו פה בשבילם, ולקחת את הזמן ככה יעכל את כל הדברים הגדולים שעוד יהיו להם, וביחד נתפלל, נשאיר תפילה קצרה, ואז בעזרת השם, לפי התוכנית, השיעורים התפצלו לר"מים, ותחילת uh, תנועה, מה שנקרא, ותחילת עבודה, ותחילת שיעורים, וסליחות, בכל מה שקשור להמשך הלו"ז בחיים, יתברר במהלך הימים הקרובים באופן יותר מבורר. זמן טוב, שנה טובה, כתיבה וחתימה טובה לכולם בעזרת השם.